מה העניינים? תקשיבו, גם אתם מופתעים וגם אני מופתע שבחרו בי לדבב את דוקטור דוליטל, את הדוקטור עצמו. אמא, אני דוקטור, אמרת לא תהיה דוקטור, אני דוקטור. אז אני מזמין אתכם להצטרף איתי לחוויה הקסומה שכל החיות ידברו עליה, גם אתם. בואו נראה קטע מהטריילר. I see trees of green Red roses too I see them bloom for me and you And I think to myself יכול להיות שאתה דוקטור דוליטל? אין ברירה אלא לצאת להרפתקה מסוכנת. כולם להתחיל להרוס! אתה יכול לדבר עם חיות? זה לא דבר רע לפחד. שלום, פדי. שלום, ארוחה. מסתבר שאנחנו פשוט שייכים זה לזה. Oh, what a wonderful world.